כפולה שתיים, בום! אני מגל! 1, 2, 3, 4 לא תכנעתי וזה קרה כל כך מהר. באמת הם הצליחו כל כך מהר להשיק את העונה השנייה. אנחנו נמצאים בהשקה של כפולה שתיים, שזה מדהים. זוי, אבל טוב. אתה חייב לצלם את הרעש, אתה חייב לראות את הבלגן, זה מסוגל. איך אפשר לא להתרגש, תראו מה קורה פה מאחורה. מלא. מטורף, אני כבר מתה לראות איך זה יצא. עכשיו אנחנו לפני פרימיירה, ואנחנו הולכים לראות את הפרק הראשון. ההתרגשות השתלטה, אני לא יכולה להתחיל לדבר. בא, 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 בא. וואו, וואו. רגע. זה גם לשיר. בא לי לכוון בענק. לשחק פרק בתוך המשחק. ולטייל על הפסקה. אני לא יכולה להגיד שום דבר. אני מנועה מלדבר על התסריטים. למה שאני אספר לכם? תצפו בה, תראו. אין מצב, אתם חייבים לראות. המון המון התפתחויות עם כל דמות. אז מאוד שווה לעקוב. גם העונה הראשונה נגמרה באיזשהו מתח, שאפילו אני נשארתי במתח, למרות שהייתי שם. אבל אני מתה לראות איך יקבלו את זה, כי התחלה נורא מפתיעה. הרבה אקשן ומלא מלא מזימות, ויש למה לצפות. טוב, אז הפרק הראשון ב-VOD של יס, ואתם חייבים לרוץ לראות אותו, אני לא עומדת במתח. אם לא ידעתם, אני הקריין, אז אם אתם רוצים לשמוע את זה בלייב, כפולה, עונה חדשה, מיד. כפולה, עונה חדשה.